אתה דפוק, ואבא שלך לא רצה אותך, ואתה מניאק, ולא מגיע לך, ולא שווה לך להיות מאושר, ואלוהים לא ייתן לך. אני לא בן אדם שנולד עם הלאהוב את עצמך. כל הילדות הרגשתי בדיוק ההפך. מגיל 15 לא היה חסר לי מישהי לחבק. אם הייתי רוצה, הייתי מוצא אותה. אחת הסיבות שלא חסר לי מגע נשי בלילות שלי, זה שאני לא אוהב להצליח עם בחורות, אני אוהב בחורות. והגבר הממוצע, כשהוא מדבר עם בחורה, אחי, הוא לא מתעניין. הוא חושב על איך אני מנשק אותה עכשיו. אם אני צריך לסכם במילה אחת מה זה להיות מאמן בגבר אלפא, זה להסתכל על מי שיושב מולך, להבין איתו מה הבעיה שלו שהוא לרוב מתכחש עליה. כשבאדם מפחד להיפגע ובאדם מפחד להרגיש, הוא מפחד תמיד מהדברים הרעים. אבל אם אתה מפחד שדברים רעים יגיעו, גם לא יגיעו דברים טובים. ברוכים הבאים לעוד פרק בגבר המצליח, והיום הבאנו אורח מאוד מיוחד שקוראים לו נטע, מאמן בצוות, תותח על, והסיבה העיקרית שהבאתי לפה ורציתי להביא לכם את נטע זה בגלל שהוא בורן לידר. מה זה אומר בורן לידר? נטע הוא מאז ומתמיד, מאז שאני זוכר אותו, תמיד היה מצליח עם בחורות, תמיד הכל היה הולך לו בקטע הזה של הבחורות, וככה היינו רוצים לפלוש לראש שלו וככה להבין תכלס מה עובר לך בראש ואיך אתה עושה את זה, מה האתגרים שאתה מתמודד איתם, ובוא ניתן בראש. אז נטע, תספר לנו בשתי מילים רגע מי אתה, בן כמה אתה, מאיפה אתה מגיע אלינו ונתחיל. קודם כל נעים להיות פה. תודה שהזמנת אותי. אז אני נטע בן 24, מגשר הזיו, קיבוץ בצפון, לקראת הקו פינוי. רווק, איכשהו, קרה משום מה, לא יודעים להסביר את זה. וזהו, מאוד מאוד אוהב את החיים, מאוד מאוד אופטימי ושמח להיות פה ונראה מה יהיה, נראה מה יצא מהיום הזה. באת חתיך היום, נטע. כן, כשאתה צריך להיות מול גבר אלפא, אתה מתייפף לפני. טוב חברים, אז בואו נתחיל בשאלה שבעצם אנחנו תמיד שואלים פה בהתחלה. זה מה זה בשבילך להיות גבר אלפא, נטע? אז תראה, אני חושב שקודם כל להיות גבר אלפא זה להבין שזה לא מושג במילון. שיש כמה הנחיות, 1, 2, 3, 4, 5, תעמוד בהם, תהיה גבר אלפא. אני לא חושב שזה עובד ככה. אני חושב שכל גבר יכול להיות אלפא בדרך שלו, לפני הכל. תלוי בלהקה שלך, אתה צריך להיות בפורבס 500, יש לך דרך להיות אלפא. אתה צריך להיות אבא לילדים, זה אלפא שונה. אז, ואחד הדברים שעוזרים לי, לא יודע להגיד אלפא, לא אלפא, ואחד הדברים שעוזרים לי להיות גבר יותר טוב ובן אדם יותר טוב, זה מה שמוביל אותי, זה העניין של לאהוב את החסרונות שלי ולהכיר בהן ולחיות איתם בשלום. זה הכי חשוב, לדעת שלכל בן אדם יש צדדים טובים, צדדים פחות טובים, ולחיות עם זה. יש דברים שאני מאוד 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 טוב בהם, ויש דברים שאני על הפנים בהם, שאני חייב לדעת לבקש עזרה. ומה אתה על הפנים בהם? סתם אני שומע את זה מהצד ואני אומר, בוא'נה, מה החסרונות שלך שאתה כל כך אוהב אותם? כאילו זה הזוי. נצלול לעומק, אתה אומר? כן, נצלול לעומק, אחי, באנו לתת ערך לאנשים פה, וזה חשוב, גם אני רוצה לדעת. אני בן אדם שסובל מחרדות למשל. קורה לי די הרבה, שאני ככה מוצא את עצמי באיזה יום בהיר, בלי שום קשר לעולם, פתאום חווה איזה התקף חרדה, ואני חושב שבמדינה שלנו בעיקר, וגם בסביבה הקרובה, אני לאט לאט מגלה את זה שמתבגרים ואפשר לדבר על הדברים, שאני לא היחיד שזה קורה לו. ואני אישית סובל מזה קצת יותר מהחבר'ה שאני שומע, וזה חיסרון, זה משהו שמלווה אותך, שפתאום אתה מוצא את עצמך, מניח שנגיע לזה יותר מאוחר, מוצא את עצמך בסיטואציות הזויות, שפתאום כזה מסך שחור, ואתה מרגיש הכי חלש בעולם, הכי חלש, הכי בלי כלום, ואני רואה את זה כחיסרון. אמא אומרת שזה לא חיסרון, אמא אומרת שכולנו בני אדם. אבל אני רואה בזה כחיסרון, שאתה לא יכול... אחת הבעיות שאני רואה, אני לא שולט בזה. ושאתה לא שולט במשהו, אז אתה לא יכול להתעלות עליו, ואז אני די מרגיש שזה אחד החסרונות שלי. אני לא טוב בכל העניין הזה של לקום בבוקר וישר להיות אטרקטיבי ולעשות מלא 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 דברים ולדבר עם כולם על הבוקר ולעבוד ב-6 בבוקר. אני לא כזה. מועדון 5 בבוקר, לקום כל יום 5 בבוקר, לעשות מקלחות קרות נעים מאוד, מועדון 11 בבוקר. מועדון 11 בבוקר, קפה שחור חזק, סיגריה. כן, זה לא המועדון שלי. אני מת על זה שאתה כל כך אמיתי, זה משהו שהייתי רואה אצלך המון. אני זוכר סטורי שהעלית נגיד לפני איזה חודש, או לפני 3 חודשים, תמונה שלך בבית עם אמא שלך, כזה עם הגבות, ואומר, זמן איכות עם אמא, היא עושה לי גבות, משהו כזה שהעלית את זה בסטורי, ואני אמרתי לעצמי, בוא'נה, הוא כזה גבר, בטח כמה תגובות יש לו על הסטורי הזה, וכמה אנשים תופסים ממנו מזה שהוא כל כך אותנטי. והוא לא מחביק כלום. אתה יודע, כל הגוונים עושים גבות ואף אחד לא מודד בזה. אף אחד לא מודד. אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא מדבר על זה.
אז זה פשוט אפיק. אבל כשהם הולכים להסתפר ב-200 שקל, אין בעיה לדבר על זה. אין בעיה לדבר. אין בעיה לדבר, הכל בסדר. כן, אז אמא עושה לי גבות, לא מרצון שלה, אני מבקש שהיא לא רוצה. אני אומר לה, אמא גבות, הגיע הזמן. אני מאוד אוהב את הפנים שלי, מאוד אכפת לי מהם, זה קודם כל. אני חושב שאחד הדברים שאני אוהב, וככה אני אפתח את זה לפניך, זה להסתכל במראה. כי בסופו של דבר, המראה זה מי שאתה. ואם לא תסתכל על עצמך בעיניים, מי יסתכל לך בעיניים? ככה אני חושב. וכשאני מסתכל במראה, אני אוהב להסתכל לעומק. ואז אתה יודע, אם יש שרה אחת, שתיים שמפריעות לך, זה מציג לך רצח. ואני לא חושב שכל גבר צריך להיות עכשיו איזה, אתה יודע, לבוא ולהיות קוסמטיקאית ולטפח ועניינים. וקודם כל כן, זה זמן איכות שלי עם אמא, שהיא באה ועושה לי גבות. אני מאוד מאוד אוהב את זה, ואני, עוד פעם, אני חושב שלא גברים, אני חושב שילדים מתביישים בזה, שהם עושים גבות. גבר שאוהב את הטיפוח שלו ואוהב את איך שהוא נראה, לא מתבייש בזה באמת. בא לי לחזור איתך רגע למשהו שאמרת מקודם לגבי להסתכל במראה, אוקיי? רוב הגברים שהם מסתכלים במראה זה לא משהו שלוקח אותם קדימה. אתה מסכים איתי על זה? כאילו זה לא משהו שנותן להם אנרגיה. אתה מרגיש שלהסתכל במראה כן נותן לך אנרגיה? להסתכל במראה יכול לבוא בכמה... קודם כל, זה משהו שאתה עושה כולנו פעמיים ביום, שאתה מצחצח שיניים, ואתה אוטומטית מסתכל במראה, ואני חושב שאצלי זה נובע מההבנה שאני מבלה הכי הרבה זמן בחיים שלי עם עצמי. ואתה אמרת born leader וכל הדברים האלה, אני לא בן אדם שנולד עם הלאהוב את עצמך. זה משהו שנורא נורא בניתי ועבדתי קשה בשביל לאהוב את עצמי. אני כל הילדות הרגשתי בדיוק ההפך. ממש כל הילדות הרגשתי ההפך. מה זה ילדות? עד איזה גיל? בוא נגיד שעד גיל 13-14 איפשהו, עד כזה שאתה מתחיל להיות גבר ומתחיל לקבל עמוד שדרה, שאתה ילד, אז אני לא הייתי הילד שמאוהב בעצמו והילד שמרגיש שהוא יפה וחתיך וגם לא באמת הייתי. אבל היום אני מסתכל במראה ואני צריך להזכיר עצמי גם בימים הכי קשים, שזה מי שאני. ויש. לטוב ולרע, ואני יכול לפתוח עכשיו תמונה של הייתי בסרילנקה, והיה שנה למוות של חבר ממש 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 טוב, בדיוק השנה, והייתי בסרילנקה, ומצאתי את עצמי יושב במקלחת, ובוכה, מסתכל במראה, כולי אדום, מלא, כל הפנים אדומות, מלא בדמעות, העדים של המקלחת מכסים אותי, ערום כביום היוולדותי, ואני אומר לעצמי, בונה, איזה יפה אני כשאני בוכה. איזה כיף לי. ישר שלחתי, דבר ראשון עשיתי תמונה, שלחתי תמונה בקבוצה של המשפחה, לאמא ולאחיות שלי, ואמרתי, אני מקבל את עצמי כמו שאני. ובימים שטובים ובימים שפחות טובים, שאתה מסופר, כיף לך להסתכל במראה. אבל אני גם כשאני לא מסופר צריך לבוא ולהגיד, כל הכבוד, ואל תספר לאף אחד, אבל אני גם מדבר עם עצמי במראה. כן. מעלה רעיונות, מדבר. זה כיף, זה כיף. אני היחיד בוא נגיד ככה, אני היחיד שמבין אותי ב100%. אף אחד לא הבין אותי ב100% חוץ ממני. וזה טוב לי, זה כיף לי להסתכל במראה בבוקר ובערב. מגניב. מאוד אוהב. ממש מגניב. טיילת המון בעולם בשנתיים האחרונות, נכון? יצא לי. שנתיים או 3? יצא לי, ב3 שנים האחרונות יצא לי במזרח בעיקר, כן. מה למדת מהטיולים האלה שלך? וואי, מה לא למדתי מהטיולים האלה? אתה לומד, לפי דעתי, להיות בחול זה הבית ספר של החיים. פתאום אתה מגיע להודו, מה זה לחץ? איפה זה קיים? אין להם במילון את המילה הזאת, כאילו... ואתה מגלה קודם כל על עצמך כמה אתה דפוק, שאתה נוסע בכביש ומישהו צופר לך ואתה נלחץ. וזה שונה, כי פתאום הרעשים האלה הם שמים לך משהו אחר, ואתה מתחיל לגלות דברים על עצמך, לא יודע אם צריך גם לפתוח על עניין רוחני ועניין של... הכל, אחי, מדברים פה הכל, על גבר המצליח. ועל העניין של כל הסמים וכל הדברים האלה, אבל אחד הדברים שמעניינים בחוץ שאני רוצה לדבר איתך עליהם, זה העניין של הבחורות שאתה לומד. אתה לומד הרבה דברים על בחורות שאתה מגיע לחול. כי הישראליות, עם כמה שהן מדהימות והן העם הנעלם מבחינתי, הישראליות, אתה מגלה שהן לא הבחורות היחידות בעולם. ופתאום אתה מכיר את האירופאיות, ואתה מכיר את הבחורות מאוסטרליה, ואתה מכיר את הבחורות המקומיות לכל מקום שאתה מגיע אליו. הרוב נמשכים להודיות. אני ממש מקווה שלא דיברת על ההודיות עכשיו. הרוב פחות נמשכים להודיות, אבל אתה מגלה בעיקר על התיירות של חול, שמגיעות מתרבות שהיא כל כך אחרת מהבחורות שאתה רגיל אליהן, והכל עובד אצלן שונה, שזה נורא נורא מפתיע אותך.
מה ראית אבל? כאילו, מה שונה? לטוב ולרע. אני גיליתי למשל, בוא נדבר רגע, הבחורות האירופאיות הן נורא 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 פתוחות מינית, וזה קטע, כי אצלן הם גדלו לא יודע אם הם גדלו ככה, אבל הסביבה שלהם היא כל כך שונה, ואיך שחינכו אותם למיניות ולפתיחות ולרגש, הכל שם אתה יכול לקחת אותנו לסיפור, מה שונה, כאילו, תן לנו איזושהי סיטואציה שקרתה, שנוכל להבין כאילו על מה אתה מדבר. סיטואציה שקרתה, הייתי עם חבר במסיבה, לפי זה היה בסרילנקה, ואנחנו עומדים אני והוא, אוקיי? ובעצם זה שהיופי הישראלי לוקח 1000 רמות קדימה, כולם יודעים את זה. אבל עומדים אני והוא במסיבה, לא נגישים לשום בחורה, מדברים אני והוא, זה היה הכיף שלנו. ניגשת אליי בחורה, היא הייתה מפינלנד לפי דעתי. ניגשת אליי בחורה, והיא באה ואומרת לי, מתחילה איתי כזה, היופי שלך הוא כאילו יופי שאני לא רגילה אליו, כאילו איזה קטע זה שיש לך זקן, ושיש לך שיער שחור, ואתה שזוב, אני לא שזוב, זה הצבע שלי, כל מיני דברים רגילים. ומפה לשם מקשקשים, מדברים, עושים צ'סר, עושים 2, רוקדים, ממשיכים את הערב, ואני יושב איתה על החוף. באיזה לקראת זריחה יושב איתה על החוף, והיא מתחילה לספר לי על העניין הזה, שאני לא יודע אם זה אני ככה או שזה, נורא התעניינתי בה. ומאיפה שהיא באה, ובתרבות שלה, ואיך שהיא גדלה, וישר אומרת לי שקודם כל, דיברנו טיפה על מין, ואומרת לי שמין אצלם הוא מגיע מגיל כל כך צעיר, וכל כך בטוח, וכאילו להיות ערום זה הכי סבבה בעולם, והם עושים סאונות בעירום, כאילו המשפחה ביחד. מה? ודברים What the fuck? יושבים המשפחה בעירום בסאונה בחורף, אני לא יודע לך, גרה באזור של מינוס 40 מעלות, מינוס 30 מעלות. והם עושים סאונה בעירום ביחד המשפחה, וכשהם הולכים לים הולכים רק ניוד, כאילו רק נקד, רק עירומות, והם נורא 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 פתוחות מינית. ופתאום אני זוכר שהגענו ואני כזה מפשיט אותה לאט לאט, והיא נדהמת מהתשוקה הזאת של כאילו אני כל כך מתרגש לראות עכשיו בחורה שאני לא מכיר ערומה, ולאט לאט ומלטף ושואל ונוגע ועושה 2 צעדים קדימה אחד אחורה כל הזמן. ומסתכל עליו ואומר לה כאילו piece of art, כאילו חתיכת אומנות שכמותך, ונדע מזה, והן לא רגילות לזה, שאתה כל כך נדע מבחורות. והיא הייתה כל כך פתוחה מינית, עצם זה ששכבנו ביום שהכרנו, זה כאילו היה לה כל כך לגיטימי, וכל כך סבבה. עזוב את זה שאני... אתה יודע מה אתה עושה. לא, שגם קצת נמשכתי אליה, וזה נמשך עוד שבועיים קדימה, והכל בסדר, אז שטסתי להודו אחר כך. מה לדעתך היא חשבה עליך באותו יום? אחרי ששכבתם וזה, כי בסוף הגבר הממוצע אומר לעצמו עכשיו, בוא הוא בא אליה, ואומר לה, את piece of art, שזה הכי כאילו מרים לבחורה בעולם, וכזה, ואתה התחלת להגיד מקודם על זה שממש התעניינת בה, והגבר הממוצע כשהוא מדבר עם בחורה, אחי הוא לא מתעניין בה. הוא חושב על איך אני מנשק אותה עכשיו, או כל הזמן על אוקיי, ומה יהיה, ומה היא תגיד, ומה אני אענה לה, ועכשיו היא אמרה לי ככה, ומה אני אעשה, והוא כאילו כלוא בתוך הסיטואציה בכלל. אז סתם מעניין אותי כאילו לשמוע מה אתה חושב, כי בסוף אתה אומר שהיא רגילה יחסית לסקס ולמיניות ודברים כאלה, והיא שכבה איתך, ומה אתה חושב על זה? בקיצור, לגביך, מה היא חושבת עליך אחרי הסיטואציה הזאת? אני יכול להגיד את אחד הדברים עליי, עם בחורות שאולי הרבה גברים לא הסכימו איתי, אבל כאילו לכו תחפשו, הכל בסדר. שאני מאוד מאוד אוהב את הפרטים הקטנים. אני מכור לזה. אני לא אוהב דברים שהם מהירים. אני לא אוהב להכיר מישהי, לשכב איתה ביי. אני לא אוהב את זה. אני אוהב שדברים נבנים, אני אוהב שדברים יוצרים סיפור, אני אוהב שמשהו יוצר לי חוויה, ואני אוהב אותה להרגיש. לעומת הרבה מאוד דברים שלפי דעתי מפחדים להרגיש. אני אוהב את זה. אז כשאני מכיר בחורה חדשה, אני אוהב להתעניין בפרטים ממש קטנים שלה. למשל, אם יש לה קעקוע ליד האוזן, אז זה לא לעשות לה ככה על האוזן ולהגיד לה, כיף לי איתך ולנשק אותה. זה לטף את הקעקוע ולשאול אותה, מה זה? תספרי לי. אני מאוד מאוד אוהב את הפרטים הקטנים, ואני אוהב את הסיפור שזה יוצר לאט לאט שהמשיכה היא משיכה שהיא נורא נבנית, ולא ברגע. אני חושב שהסקס, המין, האקט עצמו, 5 דקות, החצי שעה, שעה וחצי, זה משהו שהוא רגעי, ואם לא בונים אותו לאט לאט, הוא פשוט שכשאתה מגיע לשם, הסוכריה לא טעימה. הסוכריה, אין לה טעם. כאילו, השגתי הוא לא כיף לי. בשבילי לפחות, הרבה גברים ממש לא הסכימו איתי. אבל השגתי הוא לא כיף לי. יותר כיף לי הסיפור שאני בונה לאט לאט. ואני חושב שבאותו ערב עם הבחורה הזאת, אחד הדברים שהיא הכי אהבה בי, שאני רוצה שכל הגברים במדינה ייקחו את זה איתם קדימה, זה את הבגרות שיש לנו בתור
בתור אנשים שגדלו במדינה שהיא כל כך לחוצה וטעונה ומעורבת וכל כך הרבה דתות וכל כך הרבה לחץ שאתה חווה ביום שלך, יוצר לעצמך מין בגרות מסוימת שהן לא מכירות. תמיד זה משהו שחוזר על עצמו כל הזמן עם בחורות בחול, בעיקר עם האירופאיות, זה שהן עושות לי בן כמה אתה, ואז כשאני אומר להם 24, הן אומרות לי לא, אתה לא בן 24. אני אומר להם כן, 24, ותודה שאתה חושב שאני זקן יותר, כי זה לא מגניב בכלל שאמרת את זה. אבל הבגרות שאנחנו קיבלנו לעומת הרבה גברים במדינות אחרות. עשינו צבא, התמודדנו במלחמות, הכל מגיל קטן מאוד מאוד מאוד, ברור. ואני חושב שכל אחד צריך לקחת את זה כקלף. קלף שיש לך בכיס, כאילו. נקודת חוזק. נכון, זה נקודת חוזק. אתה בוגר משמעותית מגברים בגילך בשאר המדינות. תרצה או לא תרצה. שירתת בצבא, אתה יותר בוגר. גדלת בלב תל אביב, לא משנה איפה גדלת. נדע, בא לשאול אותך. כאילו, הכל אצלך מושלם. למה אתה חושב שאתה בורן לידר? באת לפה עכשיו ואמרת שיש לך נגיד חרדות ודברים כאלה, אבל איך זה יכול להיות? איך כל זה קרה? אני רוצה שתיקח אותי רגע תוך כדי הסיפור. מה היה לנו בכלל? תראה, הכל מושלם זה שקר. שאני חושב שאם תשאל בן אדם במכונת אמת הכל מושלם, אם תמצא לי אחד שאומר לך כן והמכונה לא מצפצפת, תקרא לו. אני רוצה לדבר איתו. אני אגיד לך בדיוק מי זה עושה את זה. כל החבר'ה שמעלים סרטונים ליוטיוב של לקום ב5 בבוקר ואף פעם אל תוותר לעצמך וכל השטויות האלה, כל החבר'ה המדכים נקרא לזה, זה מה שאתה מבין מהם, אתה מבין? כי הם לא אומרים לך שהם בוכים, והם לא אומרים לך שיש להם חרדות, ודווקא בדיוק בגלל זה עשינו את הפודקאסט הזה, כי בא לי לשים את הכל על השולחן. אז דבר אלינו, כאילו, איך אתה עושה את זה, מה שנקרא, מה היה, מה הביא אותך? משמע, קודם כל לצאת מנקודת הנחה שהכל לא מושלם. זה בוא נתחיל לפני שאתה אומר לי הכל מושלם אצלך, שום דבר, כאילו, לא שום דבר לא מושלם, אבל לא הכל מושלם. בכלל לא, ולא בורן לידר. לא, תוציא את המילה הזאת ממני, לא בורן לידר, אני גדלתי, לא רוצה להגיד עם קשיים, אבל גדלתי עם דברים שקשים. היה לי לא קל בילדות, גדלתי בלי אבא, גדלתי אומנם בסביבה טובה, אבל גדלתי עם הפרעות ילדות לא הכי פשוטות בעולם. אוקיי, היה לי תמיד זה מצחיק להגיד, אבל היה לי daddy issues, נקרא לזה ככה. מה זה אומר? לא כמו שאתה חושב, אוקיי? לא באתי לבחורות ואמרתי להם, תהיה אבא שלי, אז זה לא כזה. זה daddy issues של לגדול בלי אבא בסביבה שלכולם יש אבא והכל מושלם, והוא לוקח אותם לחוג כדורגל, והוא מלמד אותם לדפוק מסמר בקיר, והוא מלמד אותם לשתול צמח, ואיך לתקן את החשמל ואיך להחליף נורה. ואני גדלתי נגיד בלי זה. גדלתי אבל עם אמא, היא אומרת לזכותה הכי מדהימה שיש, שקיבלה אותי אליה. וגדלתי בילדות, שים דברים על השולחן, גדלתי בקיבוץ. תתחיל בזה. זו הסביבה הכי טובה שגדלתי איתה. אבל לא משנה מה הסביבה שלך, בסופו של דבר אתה הולך לישון לבד, כשאתה ילד. כשאתה הולך לישון לבד, אתה מתחיל, מה שנקרא, לחשוב, במילים, ב-overthinking, כאילו, במחשבות יתר. ואני הייתי נורא כזה, שתמיד אמר לעצמו, אתה דפוק, ואבא שלך לא רצה אותך, ואתה מניאק, ולא מגיע לך, ולא שווה לך להיות מאושר, ואלוהים לא ייתן לך, וכל הדברים האלה. וזה הביא אותי למצבים, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, אבל זה הביא אותי למצבים מאוד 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 קשים, של קודם כל הייתי ילד מאוד בעייתי, עם הפרעות, הייתי מאוד לא אלים, אבל הייתי ונדליסט קטן, והייתי בורח מבתי ספר כל הזמן, הייתי גר ליד הבית ספר, הייתי בורח הביתה, והייתי שובר דברים ומקלל ונוטה לאלימות, ועד שלא קיבלתי את עצמי ככה גדלתי. ולא הייתי בורן לידר, הייתי בורן טרוריסט, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל הייתי בדיוק ההפך מבורן לידר. הייתי ילד מאוד מאוד בעייתי, שגם היה לו מאוד מאוד קשה. אין מה לעשות, היה לי מאוד מאוד קשה עם הרגשות שאתה לא מצליח להשתלט עליהם, כי אין לך מספיק כלים. ואז אתה צריך לצבור את הכלים האלה לאט לאט. ואני לקח לי הרבה מאוד זמן להבין שאני מי שאני, ויהיה בסדר עם מי שאני, ולאהוב את מי שאתה, וזה לא קל. וזה לא יפה להגיד את זה שכאילו, לך ותאהב את מי שאתה. לא, צריך לעבוד כדי לאהוב את מי שאתה. צריך להשלים עם החסרונות שלך. צריך לקבל את זה שהאבא נטש אותך בילדות. צריך לקבל את הדברים האלה, צריך לחבק אותם. יש משפט של נפוליאון היל, שאני לא זוכר את המשפט המדויק, אבל הוא הולך בכל משבר או בכל כישלון נטוע זרע של הזדמנות, בסופו של דבר.
ואחד הדברים שהובילו אותי זה שאימא שלי פשוט יום אחד אמרה לי שזה שאתה גדלת בלי אבא לא הפך אותך לפחות טוב, הפך אותך להרבה יותר חזק. ההתמודדות הזאת שאתה חווית בגיל מאוד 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 צעיר. יש לנו קטע שאנחנו רואים הרבה אנשים מצליחים, ואתה פתאום מסתכל שהרבה מהאנשים מצליחים האלה הגיעו מהתחתית של התחתית. וזה לא סתם אנשים שמגיעים מהתחתית של התחתית, יודעים להגיע, לטפס נורא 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 גבוה. כי הם עבדו נורא נורא קשה בשביל זה. והם למדו הרבה דברים בדרך, והם יודעים מה הקושי, והם לא מפחדים מהקושי. וזה אחד הדברים אצלי, אני באיזשהו שלב פשוט חיבקתי את הילדות שלי. סתרח, פסיכולוגים, מטפלים של NLP, של CBT, של חברים שתמכו לידי כל הדרך. בא לי לעצור אותך רגע ולהגיד לך, אחי, מכל מה שאתה מספר פה לא נשמע שיש לך יותר מדי אתגרים. אז בסדר, אז גדלת בלי אבא, ואף אחד לא נתן לך לדפוק את הפטיש הזה בקיר, בסדר? ולא לימד אותך לדפוק את הפטיש הזה בקיר. אבל קח אותי רגע למה אתה מרגיש, קח אותי רגע לאיפה זה פוגש אותי בתור ילד. איפה זה פוגש אותי בתור ילד? אחד הסיפורים מה שנקרא, לכל אחד יש זיכרון ילדות טוב ורע. אוקיי? אחד טוב ואחד רע. אני זוכר שהזיכרון ילדות הרע שלי, זה ששיחקתי כדורגל כל הילדות. ופעם בשנה יש כזה יום הורים ילדים בכדורגל. ואני לא רציתי ללכת למשחק. לא רציתי, הרגשתי שלא מגיע לי, כי מה, כולם באים עם אבא שלהם? אני לא. וזה זיכרון שליווה אותי שנים קדימה, שאני פשוט באותו בוקר לא רוצה ללכת למשחק. לא רוצה אבל לשחק. אין דבר כזה, כאילו, שכל הילדים ילכו ואני לא אלך. ובמשחקי כדורגל שאני מת, שכזה שם גול, הייתי קשר שמאל, אני לא אשכח את זה הפעם, שם גול ותרצה או לא תרצה, אתה פתאום כזה מסתכל לקהל ואומר, לא, הוא לא שם, כזה. זה פוגש לך בילדות, וזה גורם לך גם זה אחד הסיבות שאתה... אחד הסיבות שלי שאתה התקפי חרדה, זה ממשהו שנקרא חרדת נטישה. שאתה חרד שכל בן אדם שתכניס לחיים שלך ינטוש אותך. וזה, המונח הפסיכולוגי, אני אף פעם לא הבנתי אותו עד הסוף, אבל הוא מלווה אותך בכל דבר קטן. אם אתה מכיר מישהי ברמה הזאת, אתה יכול להכיר מישהי, ואתה מפחד להתאהב בה, כי מה יקרה? היא תלך? ברור שהיא תלך, כמו שכולם הולכים לך מהחיים. ככה זה עובד. וזה החרדת נטישה. ואני חייתי איתה לפי דעתי עד אזור גיל 16-17, משהו כזה. עד שהייתה לי בת זוג מדהימה איכשהו הוציאה אותי מהדבר הזה, ועשתה לי כזה, היא הלכה בסוף, אבל עשתה לי הכל יהיה בסדר כל הזמן, וגרמה לי להבין שלפעמים גם אם אנשים הולכים זה משהו טוב. ולא חוויתי עכשיו דברים קשים, ואני בן אדם מאוד פרופורציונלי בסופו של דבר. אני, לכל דבר קשה שאני חוויתי, יש מישהו שחווה משהו פי 10 יותר קשה. במיוחד במדינה שלנו, שחווה משהו פי 10 יותר קשה. עם השביל העשירי שהיה לנו עכשיו את כל הבלגנים. נכון, וזה יכול לחזור אותנו להסתכל במראה, שלהגיד אין בעיה. בכיתי אתמול בלילה וראיתי מסך שחור ולקחתי 2 כדורים כדי להירדם. אבל הכל בסדר. מה קורה לך באותם רגעים? איך זה מרגיש דבר כזה? זה התקף חרדה? אתה לא יכול לדבר? כשהייתי נער זה היה טיפה יותר קשוח. זה מתחיל בגדול אתה מזיע ויש לך צמרמורת. ופתאום משום מקום אני אחד הדברים שהבנתי שאני בבעיה. זה שהייתי פתאום קם ולא מבין איפה אני. הולך ולא מבין איפה אני. ופתאום אני כזה מתחיל להזיע, ואז טוב, חייב לשבת, שנייה. אז אני יושב ושותה מים, ופתאום כזה אתה מתחיל להזיע יותר, ואתה מתחיל להיות עם... יש איזה שם שאתה מתחיל לנשום ממש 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 מהר. פאניקה כזה? זה היפרוונטילציה, משהו קוראים לזה. אתה מתחיל לנשום נורא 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 מהר, ואתה בפאניקה ואתה לא מבין ממה. הכל בסדר, כאילו לא קרה כלום, חזרתי מהעבודה, לא, אני בפאניקה. ואז זה תופס אותך שאתה פשוט... אני נכנס לסיטואציות שאני הכי זוכר, זה שהזכרתי פה דירה בקיבוץ, וחזרתי מיום מאוד מאוד עמוס בעבודה, אחרי זה 20 שעות, חזרתי הביתה, יצאתי מהמקלחת, הכנתי אוכל, הכל כרגיל, מעשן שחטה, בתקופה שהייתי עושה שחטות, מעשן שחטה, נכנס הביתה, מתחיל להזיע, מתחיל כאילו לא להבין מה קורה כזה, כאילו מחפש את המקרר, מחפש את לגעת במשהו, להישען על משהו, מוצא את עצמי יושב כזה בפינה של החדר, כל החדר חשוך, אני מזיע את החיים שלי, מנסה רק להגיע לפלאפון, להתקשר לאמא, כאילו אמא בואי תעזרי לי, ולא מצליח, ויושב עם עיניים סגורות, מתחיל לפקוד ולהזיע, ומסך שחור מול הפנים, אתה לא רואה כלום, וזה לא עובר, ואתה נכנס לזה. כמה זמן החוויה הזאת לוקחת? אז לא, ההתקפים שאני חוויתי הם לא היו ארוכים מדי, הם היו מסתכמים בערך בשעה, 40 דקות,
אני בן אדם שהוא נורא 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 פתוח, וכמו שאמרתי בהתחלה, מאוד אוהב את החסרונות שלי, אז גם כשהייתי חווה את זה, ישר הייתי לא מתכחש לזה ולא מסתיר את זה מאף אחד, מתקשר לאמא, אמא, אני צריך אותך, מתקשר לגיני, לחבר מאוד טוב, אני צריך אותך אחי, בוא תן לי יד, לא מפחד מזה, לא מכחיש את זה. וזה עבר לי, ברוך השם זה מאחורי, הרבה זמן לא חוויתי. ואתה מרגיש באותו רגע הכי קטן בעולם. אתה מכיר את זה שאתה שיקור ואתה מרגיש שכל העולם מסתובב ואתה באמצע שלו קטן צ'יק וכל העולם סוגר עליך? נראה לי יש אפקט כזה באינסטגרם, בפילטרים, כאילו. אתה מרגיש פשוט שכל העולם נהיה ענק, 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 ואתה נהיה נורא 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 קטן. ממש ממש קטן, יושב בפינה של החדר מסכן כזה, כל חתול שעובר יכול לדרוך עליך ולהרוג אותך. אתה מרגיש פגיע, אתה מרגיש הכי פגיע שיש. אבל אני אוהב את זה, אני מאוד אוהב את זה. זה חלק מההתמכרות שלי, מה שנקרא. אני אוהב להרגיש. טוב ורע, אני אוהב להרגיש. זה makes me feel alive, נקרא לזה. התאהבתי בזה. לא בקטע של התאהבתי בזה, אני רוצה את זה. בגלל שהשלמתי עם זה שזה מי שאני. למה אתה חושב שאתה כל כך מצליח עם בחורות? אני באמת שואל אותך. כי מה? זה כי אתה אוהב את החסרונות שלך? כי מה? אני לא חושב שאני כל כך מצליח עם בחורות. תקשיב, מה זה מצליח עם בחורות? בוא נתחיל מזה שאני רווק כבר כמה שנים. בוא נתחיל מהעניין הזה. אני רווק כמה שנים, ואם אני מסכן או שחסר לי מישהו שתחבק איתי בלילה, אף פעם לא היה חסר לי. מודה. לא מה שאני זוכר את עצמי, אבל מה שאתה מתחיל להתפתח, מגיל 15, לא היה חסר לי מישהי לחבק, נקרא לזה ככה. אם הייתי רוצה, הייתי מוצא אותה. אבל אני כן חושב שאחת הסיבות שאני יכול להגיד על עצמי שלא חסר לי מגע נשי בלילות שלי, זה שאני לא אוהב להצליח עם בחורות, אני אוהב בחורות. וזה ההבדל. אני לא מחפש את הבחורה כדי להתקשר בבוקר לחברים שלי ולהגיד להם, אתם לא מבינים מה עשיתי אתמול בלילה. אני מצליח עם בחורות כי אני אוהב את הבחורה. ולא משנה מי, אני מסתכל על בחורות, אני אישית, בתור הגרסה הטובה של הגברים, שאלוהים יצר אותנו, הוא אמר, אוקיי, סבבה, נחמד, בוא נשפר טיפה, בוא ניצור את האישה. מה זה אומר אני אוהב את הבחורה? קודם כל, אני בקטע הפיזי, נתחיל מזה. בקטע הפיזי אני אוהב בחורות. אני אוהב להסתכל על בחורה ולתת לה את הכבוד הראוי לה. להגיד לה, תקשיב, את יפהפייה וכיף לי להסתכל עלייך, זה קודם כל. אני אוהב את הבחורות, אני אוהב את איך שהן נראות. והדבר השני זה אני גרתי בבית עם 4 בנות. אוקיי, עם 3 אחיות ואימא, ולמדתי להכיר בנות זה גרם לי להכיר בחורות מאוד מאוד טוב. ובחורות הם יצור נורא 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 רגשי, לעומתנו. אנחנו יצור נורא נורא גבר, או יצור שנורא נורא אוהב לעשות ולעבור לדבר הבא, ולעשות ולעבור לדבר הבא. ובחורות הן שנייה צריכות לשבת ולדבר ולהרגיש, ואתה צריך להכיל אותן. ואני חושב שאני אוהב בחורה ברמה הרגשית, זה שהיא מאתגרת אותי ברמה הרגשית, לעומת גברים. זה נורא נורא מאתגר אותי, וזה נורא נורא כיף לי ליצור כימיה עם מישהי, ולא על להיות איתה. אני שונא את המילה הזאת על להיות איתה. אני אוהב את המילה שלה ליצור כימיה, ואם זה להיות איתה, אז בוא נתקן את זה, זה להיות נוכח איתה ברגע. נקרא לזה ככה. להיות עם בחורה, לשים את הפלאפון בצד, לשים את החברים בצד, לשים אותה לדבר עליה אחר כך, לשים כל הדברים האלה, להעיף אותם, ולהיות איתה, ולהכיר אותם, ולתת לה להיות פגיעה, ופתאום לתת לעצמך להיות פגיע. כי עם החבר'ה שלך, כשאתם יוצאים שותים בירה, אתה לא מוכן להיות פגיע. נכון? מי מוכן להיות פגיע עכשיו שהוא עם החבר'ה שלו? מי מדבר על דברים כאלה? פתאום עם בחורה אתה מרגיש, אני נותן לעצמי להיות פגיע, ולמרות שאני פגיע, אני עדיין מרגיש שאני עוטף אותה. זאת אומרת, היא אפילו יותר פגיעה ממני, ואני מאוד מאוד אוהב, זה כבר מגיע, אני לא אוהב להגיד את זה, אבל אני גם מאוד מאוד אוהב את המשחק. אני מאוד מאוד אוהב את המשחק, ליצור, לקרוץ למישהי מרחוק, כשבצד השני של הרחבה, להסתכל לה בעיניים, אחרי זה להרקיד אותה ברחבה, לבנות את הכימיה לאט לאט, את ההדרגתיות הזאת. אתה מדבר על זה מאוד מאוד יפה, אבל כאילו יש גברים מהצד, ואני רוצה מה שנקרא לסדר להם את האוזן, קוראים לזה בשפה הגברית ציד. לראות בחורה, ללכת ומה שנקרא לעשות מה שצריך לעשות בשביל להכיר אותה, לזרום איתה ועניינים וכאלה. אתה מסתכל על זה מנקודת מבט שהיא מאוד מעניינת, של כאילו חווייתית, רגשית כזאת, סוחפת, הרבה פחות שופטת, הרבה פחות, הרבה יותר גם אנרגיה נשית בתוך הדבר, ואני עף על זה אחי.
אני מאוד מאוד אוהב, עוד פעם, כמו שאמרתי, אני אחזור על זה הרבה פעמים, אני מאוד מאוד אוהב רגשות, ואני מאוד מאוד אוהב סיפורים וחוויות. זה הכיף שלי, זה משהו שאני אוהב אותו, אני מת עליו. ומצחיק שאמרת ציד, היה לי מתאמן שדיברתי איתו על זה פעם אחת. דבר אליי. יוצא לך לראות בטח בסדרות וסרטים אמריקאים, יש את העניין הזה של לצאת לצוד עם אבא. כשילד נהיה, הם לוקחים את הרובה ציד שלהם, לוקחים את הטנדר, יוצאים לכמה ימים בטבע, רק האבא והבן, והולכים לצוד. אוקיי? עכשיו, מה זה ציד? ציד זה לא לחזור עם טרף. ציד זה לצאת למסע, בסופו של דבר. ויש הרבה דברים שאתה אומר להם לצאת, שהם מדברים על הציד הזה, עוד פעם, זו מילה שאנחנו לא אוהבים להשתמש בה באמת, על הציד הזה לבחורות, הם אוהבים להגיד שציד זה להשיג טרף. ואז פתאום אתה פותח סרט אמריקאי, ואתה אומר לעצמך, ואתה יכול לקשר את זה, אתה רואה את הילד יוצא עם אבא שלו, והם יוצאים לכמה ימים בטבע, והוא יורה ולא מצליח, והוא יורה ולא מצליח, והוא לא יודע זה, ופתאום מתחיל שלג עליהם, וקר, אז מדליקים מדורה, ומחכים 8 שעות, ומחכים לטרף הנכון, לזה. ובסופו של דבר, שהילד חוזר, הוא חוזר, וכן, הוא אומר לאמא, אמא, תראי איזה תפסתי, כאילו איזה ציפור, איזה אייל צפון תפסתי, ואז היא מדברת איתו, והיא שואלת אותו איך היה. ואז הוא מספר את הסיפור של איך היה. את לא מבינה, יצאנו, ואבא לקחתי לאיזה בקתה בצפון, ושכבתי 8 שעות, ופתאום כבר לא מעניין אותו האייל צפון שהוא הביא. מעניין אותו כל הסיפור שהוא... התהליך שהוא בנה. כל החוויה ביחד. וכשאתה מסתכל על כל התהליך, הסוכריה יותר טעימה. הרבה יותר טעימה. כי אם אתה רוצה לצוד, אז סבבה, לך לסופר, תקנה בשר קפוא. אם זה המטרה שלך, אם הטרף זה המטרה שלך, בוא נהיה כנים, אם המטרה שלך זה סקס, לך בית זונות, כאילו, מה אתה רוצה? למה להתאמץ, אתה מבין? למה להתאמץ? ואני חושב שגברים פשוט מכחישים את זה שהם אוהבים את התהליך. הם חושבים שזה אולי לא גברי אפילו. התהליך הוא ההנאה, חד משמעית. בסוף הסיפורים הכי מעניינים שלנו זה דווקא לא הסיפורים שלה. הלכתי לבר, הכרתי מישהי בבר והלכנו אליה ושכבנו במונית. זה קרה לי. כאילו מה זה? הלכתי לבר, מישהי באה אליי תוך כדי שאני יושב שם לדעתי עם קדוש, אחי, ממש לפני איזה 5 שנים. אומרת לי, אתה יכול לצלם אותנו תמונה? עכשיו, אני בכלל בשיחה עם קדוש, אחי, ומה זה רציתי להיות עם קדוש? לא ראיתי אותו מלא זמן, אני בא, אני מצלם אותה תמונה. אחרי זה 10 דקות חוזרת אליי, תגיד, מה קורה לזה? בואו לרקוד איתנו. אני מסתכל על קדוש, קדוש מסתכל עליי, אני רווק, יאללה, הולך, רוקד איתה ברחבה, 10 דקות כזה מתנשקים וטטטה, עלינו לשירותים קצת וזה, ואז נסעתי אליה. הסיפור הזה לא מעניין. בכלל. אין פה... זה לא מעניין אף אחד, לא היה פה ריגוש, לא היה פה כמו הסיפור של הצרפתייה שעשיתי בפודקאסט 2, אחי, של היה לי קושי, אחי, הרגשתי לבד והרגשתי בודד, ואף אחד לא רצה לדבר איתי, וניסיתי להתחיל לדבר עם 4 קבוצות של אנשים, והרגשתי שאף אחד לא רוצה אותי בכלל, אחי, ואף אחד לא יודע איך קוראים לי. זה סיפורים הרבה יותר מעניינים על הקושי. זה כמו בספר אלכימאי שאני מאוד מאוד אוהב, ש100 ומשהו עמודים, הוא מספר לך את כל הדרך שהנער עבר, כל הדרך, ואז בפסקה האחרונה של הפרק, הוא מסתכל שהוא הגיע למטרה שלו. פסקה אחת, 130 עמודים, 140 עמודים, תהליך, 5 משפטים סיום. כי בשביל זה אנחנו חיים, בשביל הדרך. וזה קשור לא רק לבחורות, זה קשור להצלחה שלך בעסקים ובעבודה ובכל דבר. התהליך הרבה יותר משמעותי מהמטרה הסופית. לגמרי. תגיד לי, מה ראית נגיד אצל המתאמנים שלך? מה אתה חושב שהייתה הבעיה שלהם? במה עזרת להם? תן לנו קצת ערך בנושא הזה. תראה, אחד הדברים המעניינים בלאמן זה שכשאומרים מתאמנים זה מצחיק. עוברים אצלך גברים שהם גברים של החיים, והם באים כל אחד עם הדבר המעכב שלו. אוקיי? נדיר המקרים שמשהו, בעיה מסוימת חוזרת על עצמה, שבעיה עיקרית. כי לכל אחד יש הדבר שעוצר אותו מלהצליח בסופו של דבר. וזה, אני חושב שרוב השלבים רוב המטרה בלהיות מאמן, זה להבין מה עוצר את המתאמן שלך. תן לנו נגיד ולא להביא אותו להצלחה. סיטואציות ממתאמנים, כמובן שאני לא אגיד שמות. ברור. לדוגמה, מתאמן א' יהיה פגוע מהאקסיט שלו. וזה מה שמעכב אותו להצלחה, חוסר אמון בעם הנשי. יכול להיות שזה מה שמעכב אותו להצלחה, והוא אומר לך, אני רוצה דייטים ואני רוצה בחורות, ואתה מביא לו דייטים ואתה מביא לו בחורות ואתה עוזר לו להגיע לשם.
אבל כשהוא יוצא איתם, שום דבר לא עוזר לו, כי הוא מפחד מהן, כי כל מה שהוא מכיר מבחורות זה האקסיט שלו. ואז אתה אומר לעצמך, אחרי חודש, כשאתה מבין את הבעיה הזאת, אתה אומר, טוב, אחי, בוא נשב, בוא נפתור את זה, אם אתה פגוע מהאקסיט שלך עד כדי כך, בוא נפתור את זה. או מתאמן ב' שבכלל מה שעוצר אותו, זה המחשבה שהוא לא מספיק יפה, פיזית, לא מספיק יפה לבחורות. ומתאמן ג' שמה שעוצר אותו זה השפה שלו. ובכלל מה שצריך לעבוד עליו זה העברית שלך. אני חושב שקודם כל להיות מאמן בגבר אלפא זה לשבת עם הבחור שמולך ולהבין מה עוצר אותו. מה הבעיה שלו. בוא נפענח אותה, כי זה רק מפה אפשר לצמוח. כמובן שיש את התהליך הבסיסי שכולם צריכים לעבור, שזה לדעת להסתכל על בחורה, לדעת לגשת אליה, להיות מספיק אמיץ כדי לגשת עליה, לדעת מה להגיד, כי בוא, צריך לדעת מה להגיד, אנחנו לא ניקח את זה מאף אחד, לדעת איך להגיד, שזה אפילו יותר חשוב. זה לא שיש אין ספור של בעיות, זה פשוט, אם אני צריך לסכם במילה אחת מה זה להיות מאמן בגבר אלפא, זה להסתכל על מי שיושב מולך, לתת לו את הטוב ביותר בשבילו, להבין איתו מה הבעיה שלו שהוא לרוב מתכחש עליה. לרוב מתכחש ברמה שאי אפשר להסביר. ולתת לו כף על הפנים רגע. זה אחד הדברים שאני בתור מאמן אוהב נורא אוהב לעשות, זה, אחי, כאילו בוא קח איזה כפה, תתעורר שנייה. זאת הבעיה שיש לך, תרצה או לא תרצה. זה מה שצריך לעבוד עליו, זה מה שהביא אותך להצלחה. הצלחה, עוד פעם, כל אחד מגדיר הצלחה בעצמו, זה אנחנו כבר יודעים. להצלחה שלו. להצלחה שלו, זה מה שמעכב אותך משם, זה מה שמעכב אותך לשם. היה לי מתאמן שהיה לי מקרה הפוך איתו, שזה היה מצחיק. הוא לא הצליח, מה שנקרא, לקדם עם מישהי קשר, כי הוא היה נורא טוב בלהתחיל עם בחורה במועדון ולהיות איתה באותו ערב. והוא לא מבין למה הוא לא מצליח להיכנס לקשר. הוא אומר, נטע, אני יוצא עם מלא בחורות, אני כל יומיים בפורום, מה שנקרא, מעמיס בחורות, וטוב לי, אני מצליח, ובאינסטגרם אני פול, ובקיופיד אני פול, בכל מקום אני פול, כאילו, אין, מים עד נפש אכלתי, אבל אני לא מצליח לקדם את זה. ואני אומר, נכון, ברור שאני לא מצליח לקדם את זה, אתה לא מתעסק בבחורה אחת אף פעם, אתה היית עם מישהי אחת, אתה ישר קופץ 8 קדימה, אתה לא יודע איך קוראים לה בכלל. אתה רוצה לצאת על דייט שני, אתה לא יודע מה שם של הבחורה, אתה לא יודע איפה היא גרה, אתה לא יודע עליה כלום. שאם אנחנו חושבים על זה קצת מקודם, ואנחנו משווים את זה לסיפורים שאתה סיפרת פה בהתחלה, אז אתה סיפרת הרבה על זה שגם בדייט האחד הבודד שאתה מכיר, נגיד, שאתה ספציפית, נגיד, מכיר בחורה, אתה ממש מתעניין בה, ואתה ממש עוצר את הכל, שם את הטלפון בצד, את המילים שלך, ומתעניין בה ושואל על הקעקוע הזה, ולמה הוא בכלל הגיע לפה, וחווה איתך סיפורים, ופגיע איתה, ומה שנקרא בדיוק הפוך ממה שהוא מספר. לגמרי, בדיוק הפוך. כי זה אני, ואני חושב שאני לא הגבר היחיד שכזה, אני חושב שגם אתה קצת כזה איפשהו עמוק בפנים. אתה גם אוהב אתה לא אוהב לקפוץ מבחורה לבחורה, וגם אני לא אוהב את זה. זה לא מגניב, עברנו את זה בגיל 17 כבר. זה לא... אני חושב שהיום העניין הזה של המספרי, של להגיד עם כמה בחורות הייתי, את מי זה מעניין? זה לא שווה כלום להיות עם 30 בחורות, לעומת להיות עם בחורה אחת, שמרגשת אותך, ושגורם אותך להרגיש משהו. אתה חושב שבהכרח צריך להיות עם 30 בחורות בשביל זה? בכלל לא. בכלל לא. אבל אתה חושב שזה גם יכול להיות נגיד להיות עם 3? בכוונה, אני מקשב קצת את השיחה. אני חושב שלהיות עם 3 בחורות זה לא מספיק. אתה צריך לדעת. אני חושב בוא נגיד את זה ככה. היית עם 3 בחורות. מה אתה יודע? איך אתה יודע מה אתה אוהב? איך אתה יודע מה אתה אוהב? אתה כאילו כן צריך, מה שנקרא, לצבור ניסיון ולחוות ולהבין מה בבחורה עושה לך את זה ומה לא. יכול להיות שיש, בחורות יש כל כך הרבה דמויות אופי, לכל בחורה היא דמות אופי שונה, ואני חושב שאתה לא צריך בשביל לחפש את האחת לעבור אחת, מה שנקרא, בשביל למצוא את האחת, אבל כן להכיר סוגים שונים של תקשורת בבחורה, איך היא מתנהלת, גם מבחינת אנרגיה מינית וכימיה מינית. אני חושב שלהיות עם בחורה 2 זה כנראה לא מספיק. אני חושב שפתאום הבחורה החמישית כן יכולה להוציא ממך משהו שאתה אומר לעצמך, זה קרה גם בחורה, לא משנה, פתאום זה מוציא ממך משהו שאתה אומר, בונה, מה זה, כאילו, איזה כיף לי איתה במיטה, הייתי איתה 8 שעות עכשיו כאילו במיטה, איזה כיף, איזה דבר זה. ועם הבחורה הראשונה השנייה, אתה כנראה לא תדע את זה. אתה
כנראה זה לא יגיע שם. זה לוקח זמן לבנות, וזה לא העניין, עוד פעם, זה לא העניין של להיות עם אחת כדי למצוא את האחת והיחידה. רוצה לשמוע משהו מעניין שבדיוק במקרה אתמול דיברתי עליו. כן. אף פעם לא נכנסתי לקשר עם מישהי שהתחלתי איתה, או עם מישהי ששלחתי לה הודעה, או עם מישהי ששיתחו בינינו. בחיים לא נכנסתי לקשר עם בחורה כזאת, ובחיים זה לא הצליח לי גם. כן, לצאת עם מישהי עם כמה דייטים אחרי שדיברנו באינסטגרם, זה בחיים לא עבד לי. כל הבחורות שהיה לי איתן משהו, נקרא לו טיפה רציני, משהו שהוא יותר מחודש, חודשיים, זה רק בחורות, וזה קטע, אני מסתכל על זה מגיל 16, עבר כ8 שנים, זה רק בחורות שזה קרה בטבעיות. זה בחיים לא היה לי אקסיט אחת, שהכרתי אותה לא במקרה, על הדרך, תוך איזה טיול שנכנסה לי לחיים כזה לאט לאט בהדרגה, או פתאום כזה עברה לקיבוץ, אז כזה פתאום כל הדברים שהיו לי עם בחורות, הדברים הרציניים, בחיים לא קרו דרך לצאת עם מישהי. זה מדהים שאתה אומר את זה, כי אני מנסה להסביר לקהל שלנו כבר כל כך הרבה זמן, וכל כך הרבה פעמים אני מדבר על זה שבסוף המטרה שלך זה לא להיות גבר שהולך ברחוב עכשיו וצד בחורות במועדון ומביא מספרים וככה הוא יכיר את אהבת חייו. בסוף הרעיון בלגשת לבחורה זה לתת לך מה שנקרא את היכולת להבין שאתה לא צריך אף אחד בעולם הזה, וזה בעצם כמו תרגיל שאנחנו עושים איתם, עם הגברים, כדי שבסוף יכירו את אהבת חייהם במקומות הרבה יותר נורמליים. באוניברסיטה, בעבודה, בלימודים, או תוך כדי חברים משותפים, כמו שבדרך כלל מכירים בחורות. כמו שאתה מספר פה, בסוף אתה הזוגיות שלך, זה לא מישהי שהלכת איתה ברחוב, או מישהי מהבר, או מישהי מהזה, אבל... אף אחת. אף אחת, וזה מטורף. אז נדע, השאלה הבאה לי אליך, זה שרציתי לשאול אם הייתה בחורה שגרמה לך להרגיש לוזר. קרה לך סיטואציה כזאת? אחת. אם מסתכלים על הצלחה עם בחורות, מה שהקהל אוהב לשמוע, הצלחה של התחלת עם מי שהלך או לא הלך, קודם כל, חד משמעית יש יותר כישלונות מהצלחות, אם מסתכלים על זה ככה. ברור שלכולם גם לפי דעתי, לא כולם ברד פיט, נגיד זה ככה. גם לברד פיט יש הרבה כישלונות, אני די בטוח ואולי גם נביא אותו יום אחד, נדבר איתו פה. אני ארים לו פלאפון שבוע הבא, כן. הוא מגיע אחרי שתם קוצ'ר. קודם כל יש לי הרבה יותר, מבחינת ההצלחה עם בחורות, יש יותר כישלונות מהצלחות. אם יש בחורה שגרמה לי להרגיש לוזר, אני לא חושב. אם יש בחורה שגרמה לי להרגיש לוזר, יש בחורות שהתחלתי איתן ולא הלך, יש בחורות שהתחלתי איתן בעיקר בחול, בחורות שכזה, פתאום בחול אתה חושב שאתה איזה סופרמן, אז אתה הולך לבחורות הכי יפות ברחבה. לא אכפת לך מכלום, בארץ מי לך בחורה הכי יפה ברחבה, מי אני? בחול אתה מסתכל על בחורה, אתה אומר בוא'נה זאת מגן פוקס קטנה, וניגש אליה כאילו אתה איזה ברד פיט, ממש ככה. והרבה מאוד כישלונות, אבל בחורה שגרמה לי להרגיש לוזר, לא, זה לא שהיא לא גרמה לי, זה שאני לא נתתי לשום בחורה לגרום לי להרגיש ככה. וזה ההבדל, זה מי שאני. כי גם בחורות שלא הלך לי איתן, וזה בייס לי את החיים שלא הלך לי איתן, אז לא ראיתי את זה בקטע של אני לא מספיק טוב בשביל... אתה רוצה להגיד לי שאף פעם לא נשבר לך הלב, חביב אלבי? זה לא אותו דבר, זה לא אותה שאלה, מה? נשבר לי הלב, אתה גם יכול להביא... אתה גם מרגיש לוזר. אחי, נשבר לי הלב, אתה גם יכול להביא קלסר, הכל בסדר. אתה מבין? תפתח טבלת אקסל, הכל בסדר, נדבר על זה. נשבר לי הלב לא פעם ולא פעמיים. תן לי איזו סיטואציה, מה עשית? איך יצאת מזה? זה סיפור, כאילו, זה משהו שהחבר'ה שלנו מתמודדים איתו המון, אחי. המון, המון, המון. המון מתמודדים משברון לב, וזה בסדר להיות גבר ולהגיד שהלב נשבר וזה כואב, מותר פה, או שזה לא הקהל? אחי, הפודקאסט הראשון שלי זה על איך חרבנתי על עצמי, איך נשבר לי הלב וחרבנתי על עצמי במכנסיים באמצע מסעדה, אחי, תרגיש בנוח, אחי, זה המקום, זה הפלטפורמה. אז כן, נשבר לי הלב, לכולם נשבר הלב. לי נשבר הלב מצחיק, אני אף פעם לא נפרדתי ממישהי. תמיד נפרדו ממני. אז לא תמיד זה שבר לי את הלב, אבל תמיד נפרדו ממני. והאקסיט שלי לא שבר לי את הלב במכוון, אבל איכשהו מה שנקרא זה מאוד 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 כאב לי כשהיא הלכה. הפרדנו כוחות מסיבות כאלה ואחרות שלה, שהיא קיבלה. וזה כאב, זה כאילו, זה לא כיף שברון לב. ולא תמיד, ויותר מזה, אין דרך טובה להתמודד, אני לא חושב שיש דרך טובה להתמודד עם זה. זה פשוט צריך לתת, אני פשוט נותן לשערה לחלוף. מה הרגשת שם? מה היה שם? קח אותי רגע לרגע. קודם כל... בינך לבין עצמך, כמובן, בלי קשר אליה. נכון. קודם כל, אני חושב שהדבר הכי קשה בפרידה, זה פתאום לישון לבד בלילה.
זה הדבר הכי קשה שיש. פתאום אתה מצוות שעושים הכל ביחד ועוברים משברים ביחד והכל ביחד. פתאום יש משבר שאתה צריך לעבור לבד. אתה רגיל בזוגיות שאם יש משבר באחד הצדדים, אם לאחד הצדדים קשה, הצד השני בא לתמוך. כי זה המטרה של זוגיות, אם לא זה, אז למה להיכנס לזוגיות? לך קשה, אין בעיה, היא תכין לך אוכל. לך כואב אגב, היא תעשה לך מסאז'. לך קר, היא תכין לך תה. ופתאום לך כואב, אבל כואב לך כי היא לא פה. זה הסיבה שכואב, אז איך משלימים את הכאב, איך מרפאים את הכאב הזה אם היא לא פה? ואתה גם לבד. ואני חושב שאחת הטעויות שאני עשיתי בפרידה הראשונה שלי, אחת הטעויות שהבנתי, זה לצאת ישר ולהיות עם מלא בחורות. כי זה לא עוזר. זה לא עוזר, זה רק מזכיר לך אותה. זה מה שזה עושה, תרצה או לא תרצה. זה מעניין שאתה מדבר על זה, כי כאילו, בדרך כלל גבר, שאחרי שנשבר לו הלב, הוא כל כך גמור מזה, שהוא יכול ללכת לבר עוד 10 פעמים, אבל הוא כל כך גמור בתוך עצמו, הוא שבר כלי, שגם אין לו למה אפילו ברעיון שלו, אפילו להתחיל לדבר עם בחורה. היא לא תסתכל עליו בכלל. אז זה מעניין. בחורות מריחות את זה. מרגישות את זה מקילומטרים, אחי, זה דבוק אליך. זה בלתי... משהו לך על המצח. שבור. שבור לב טרי. דגל אדום על הגב. אז מה אתה חושב שהוא צריך לעשות? מה אתה עשית? מה עבד לך? זה מעניין, עוד פעם. אני חושב שמה שאני מאמין בו היום ומה שאני עשיתי, לא יעזור לכל אחד, אבל שווה לנסות. אחד האמונות שלי בעולם, מאז ומתמיד, זה שהגענו לפה ואנחנו נלך מפה, ומה שהיה מתישהו ייגמר, בנימה אופטימית. כל מה שאנחנו בונים באיזשהו שלב ייגמר. ואחד הדברים שאני נורא אוהב להגיד ואימצתי, זה שבסופו של דבר כל אחד חי את החיים שלו. היא חי את החיים שלה, אני חי את החיים שלי, והכי חשוב זה הנימה האגואיסטית של מה אני מרגיש ומה אני חי. היא פחות רלוונטית כרגע. היא המשיכה בחיים שלה ואין מה לעשות. זה המסלול חיים שלה כנראה. מה שצריך לקרות, צריך לקרות. זה המסלול חיים שלה. אחד הדברים שבפרידה השנייה עזרו לי, זה לקום בבוקר. לקום. מתישהו, אתה שבור לב, בוקר זה לא בוקר. בוקר כבר יש 2 ספרות בשעון. להתקלח במים קרים, במים שגומרים אותך. מה, מקלחת קרה? אני צריך להיכנס עכשיו למקלחת קפואה ולהיכנס, אתה אומר לי? זה אחד הדברים שעזרו לי, זה לנער את עצמי, להיכנס למקלחת קרה ולהרים פלאפון לחבר'ה. אני חושב שזה הדבר שהכי עזר לי. להתקשר לחברים ולהגיד להם, עזוב לצאת לפאב, לצאת למועדון, לצאת למסיבה, לצאת לחוף, להתחיל עם בחורות. עזוב את זה, בואו אליי, תביאו שישיית בירה, ובואו תקשיבו לי, בואו תקשיבו שקשה לי, בואו נדבר טיפה, אולי תעזרו לי, אולי יש לכם משהו להגיד. אני חושב שזה אחד הדברים שגברים לא אוהבים לעשות, ואני אשמח שתכניס את זה ליום-יום, על לדבר עם החבר'ה שלך. בוא'נה, החבר'ה הם לא רק בשביל לצאת ל-04 בחיפה ביום חמישי בערב, הם לא רק פה בשביל זה, הם פה בשביל לדבר איתם שקשה לך. ומה אתה עושה ב-10 בלילה כשאתה מרגיש לבד שאתה במיטה ככה ופתאום אין לך את השותפה הזאת כמו שדיברנו עליה מקודם? מה זאת אומרת? פותח את הפלאפון, מסתכל תמונות שלנו מפעם. זה הכי חשוב. לא, אבל... בנימה צינית. באמת חשוב לדעת, אחי, כי אני גמור, באותו רגע שאני עכשיו שבור לב, ואני רואה את הפוסטקאסט שלך, גבר אלפא, ואני גמור, ואני רוצה לדעת מה עוזר לנטע בסיטואציה הזאת, כאילו, כי עכשיו אני לא יכול להתקשר לחברים שלי ולהגיד להם להביא שישיית בירות, כי אם כן, אז הם כבר היו פה. אין לי את זה. ואני שוכב לבד עכשיו במיטה, וחרה לי, אחי, חרה לי. מה אני עושה? תראה, אני חושב שהחרא הזה, קודם כל אחד צריך לא להתמודד, החרא הזה כל אחד צריך לחוות אותו, אוקיי? אבל באיזשהו שלב לא להתכחש אליו, כן לסבול, זה לא רע להרגיש דברים רעים, זה לא משהו פסול, זה חלק, אני חושב ששברון לב, עוד פעם, אחד המשפטים שאני אמרתי לך ואתה מסכים איתי זה שגבר שלא חווה שברון לב הוא לא גבר, קודם כל. הוא לא גבר, אל תקרא לעצמך גבר אם לא שברו לך את הלב ולא הודית בזה בפני עצמך. אני לא חושב שיש לי תרופה להביא לקהל שיגיד, אוקיי, זה מה שעושים, כי זה לא שלוקחים כדור נורופן ולא כואב לך הלב. אבל אחד הדברים שהייתי ממליץ זה פשוט לקום מהמיטה עם כמה שזה קשה וזה קשה. לקום מהמיטה, להסתכל במראה ולהגיד לעצמך שאתה הכי טוב. לא משנה מה יגידו, אתה הכי טוב, וזה שהיא לא איתך, זה סימן מאלוהים, והכל בסדר, והבחורה יותר טובה תגיע, וזה פינה, זה כל מה שזה עשה, הפרידה, זה פינה מקום לדבר הטוב הבא. זה כל מה שזה עשה. ולהבין את זה, ולהשלים עם זה. זה לוקח זמן?
יום, יומיים, שבוע, אם אתה יותר מחודש ככה, אז כבר אתה צריך, לפי דעתי, מה שנקרא, לפנות לגבר אלפא ולהגיד לו, בוא איתי לשתות בירה, איפשהו שם. אבל אם זה לוקח זמן, זה לוקח כמה זמן שזה צריך. ואם יצאת עם מישהי 3-4 שנים, אל תצפה שאחרי יומיים לא יקח לך א'. יצאת איתה 4 שנים, תן לזה את הזמן. זה מצחיק שאתה... אני מת על הגישה שלך שאתה אומר לתת לדברים את המקום, דווקא לתת לרגשות את המקום שלהם. לתת זמן, לא סתם ביהדות נותנים זמן לאבל, ויושבים שבעה. יש סיבה לזה. כשמישהו היה כל כך הרבה זמן חלק ממך, אתה צריך להקדיש זמן גם לפרידה ממנו. ולסבול, כאילו, ולהיות באבל הזה. ומותר לך, אתה איבדת משהו שהיה יקר לך כנראה. אם כואב לך, אם נשבר לך הלב, סימן שאהבת. תשמע, אני רוצה רגע לאתגר את השיחה, סבבה? כי דווקא ממה שאני מכיר לגבי שבעה ביהדות, זה שבשבעה, כל הרעיון בשבעה זה שאתה אף פעם לא לבד. באים אנשים ישנים איתך בבית, כל היום יש אצלך את הילד. שותים איתך בירה, מכינים לך לאכול, אתה אסור לך בכלל להכין לאכול בשבעה. אתה יושב שבעה, כולם צריכים שנקרא זה ולהעסיק אותך וכזה. כמה אתה חושב שזה באמת חכם? אם עכשיו חברה שלי נפרדה ממני, ואני גמור ונשבר לי הלב, כמה אתה באמת חושב שזה חכם עכשיו לשבת רגע עם עצמי בבית ולראות נטפליקס ומה שנקרא לאכול את החרא שלי, או דווקא להתקשר לחברים ולעשות משהו ולצאת מזה? מה אתה לא, אני אמרתי, קודם כל הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, זה לקום לעשות מקלחת קרה ולהתקשר לחבר'ה שלך, בואו לשתות בירה. בואו נדבר על הדברים, בואו... אז דיברת בעיקר על הלילות, כאילו שדיברנו על כן, אבל גם להבין, בסופו של דבר, גם אם תבוא את כל עם חברים שלך, אתה תגיע לערב ואתה תחשוב עליה. תרצה או לא תרצה, אתה תחשוב עליה. ותיתן לזה. וזה מותר. כשאתה מאבד משהו שהוא היה יקר לך, קשר שהיה מאוד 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 יקר לך, אל תצפה שזה ייגמר כל כך מהר. אל תרצה שזה ייגמר כל כך מהר. משהו שראיתי הרבה על המתאמנים שלנו זה שהם מפחדים, כמו שאתה אמרת מקודם, הם מפחדים להרגיש. זאת אומרת, דווקא הרבה פעמים בתור מאמן מצאתי את עצמי בעיקר בשלב ראשון של הסיטואציה, כשמתאמן בא אליי עם איזושהי בעיה, זה לתת לו את הלגיטימציה לחוות את מה שהוא חווה כרגע. וכשאתה יושב בבית ואתה אוכל את עצמך ונשבר לי הלב ואני רוצה לצאת עכשיו, אני צריך לצאת עכשיו עם חברים ואני צריך ללכת לבר ואני צריך להיות עם בחורות כי זה מה שהוא אמר וזה מה שרפאל אמר וזה מה שדולב אמר או כל מיני כאלה. דווקא לתת לזה רגע, לתת לעצמך לחוות רגע את הקושי ולתת לעצמך שישבר לך הלב, לחוות רגע את זה וזה בסדר. וזה מגניב ממש שאתה... זה בסדר, גבר צריך להיות מאצ'ו, אני לא אומר שלא. כל גבר צריך שיהיה לו את הצד המאצ'וי שלו, של אני כן חזק ואני כן הגבר הזה של פעם, שמחליף נורה בבית ומסדר את הגינה ויוצא לפרנס. כל גבר צריך את הצד הזה שיהיה לו. בחורה צריכה את זה, שיהיה לך את זה. ואתה גם צריך שיהיה את זה לעצמך, אבל גם כל גבר חייב להשלים עם הצד הרגשי שלו. ובוא, לא רוצה להגיד 2025 וכל הדברים האלה, אבל יש לך רגשות. ואם לא תלמד אותם ולא תכיר אותם ותדע להתמודד איתם, הם ישתלטו עליך, ואז אתה תהיה במצב הזה שאתה מפחד מהם. וכן, רואים את זה הרבה על המתאמנים שמגיעים אליך, ומפחדים להרגיש. ואני חושב שהבעיה, זה מצחיק, אני הרבה פעמים מדבר עם בחורות, ויש את העניין הזה דיברנו על זה אני ואתה פעם, שאני הייתי בסרילנקה. שמעתי לך שיש איזו גברת יפיפייה, שאני לא מצליח להגיע איתה לסיטואציה מינית, ואני מנסה ולא מצליח. ואז אני זוכר שאמרת לי, סיפרת לי את הסיפור עם הבחורה מהים שלך, שסיפור מגניב רצח, שזה מסתכם בלפתור את ההתנגדות. אוקיי? בלפתור את ההתנגדות. אני אחבר את הקהל שלנו לסיטואציה. בסוף כשבחורה לא רוצה להתקדם איתכם מבחינה מינית, בדרך כלל זה כי יש לה איזושהי בעיה עם זה. אם נגיד והיא נמשכת אליך לצורך העניין, אז היא לא מרגישה בנוח. שלושה דברים שבתכלס צריכים לקרות כדי שקשר מיני יתקדם. אחד זה שהיא תימשך אליך, 2 זה שהיא תרגיש בנוח בסיטואציה שבה אתם נמצאים, אם אנשים רואים אתכם עכשיו, היא לא תשכב איתך. לצורך העניין, ו3 זה שהיא תרגיש נוחות רגשית עם הסיטואציה, שהיא תרגיש איתך ספציפית בנוח. כי אם תחשוב שאתה שופט אותה על זה שהיא שוכבת איתך, כמובן שהיא לא תתקדם. אז שנטע ואני עכשיו דיברנו בסמול טוק הזה שלנו, אז אני מחבר אתכם. בסוף דיברנו על זה שאתה צריך להבין איפה הבעיה, למה היא לא רוצה להתקדם, הרי אם היא נמשכת אליך,
אז למה היא לא רוצה להתקדם איתך בצורה מינית? מה שנקרא לפתור את ההתנגדות, את הבעיה שבאמת מפריעה לה. עכשיו תמשיך. ואני חושב שההתנגדות הכי שכיחה, שהכי חוזרת על עצמה, זה אני מפחדת להיפגע. ונראה לי כולכם תסכימו איתי. אני מפחדת להיפגע, הן תמיד מפחדות להיפגע. והן צריכות לפחד מזה. כי להיפגע זה לא תמיד הדבר הכי כיף שיש. ואני מוצא עצמי שוב ושוב יושב עם עצמי. רגע, ואני מחזק את זה עוד יותר, כי אצלנו הגברים, הקושי המשמעותי זה להתחיל עם הבחורה. זה החלק שהוא עלינו, זה החלק הקשה שלנו. אבל בחורה, היא צריכה בתכלס, אחרי שאתה מתחיל איתה, תכלס להגן על עצמה ולרצות שאתה תרצה להיות רק שלה. כי אם אתה הולך אחרי זה, אז היא בעצם נפגעת. אז זה האתגר המרכזי שאיתו בחורות מתמודדות, של גבר שבא, שוכב איתי או נהנה איתי והולך. אז תמשיך. ועכשיו אני מקשר את זה לילדות שלי, של אני גם מפחד להיפגע. אני גם מפחד שאנשים ילכו. ועם כל החרדת נטישה שגדלתי איתה וכל הדברים האלה. ואני מוצא את עצמי לא פעם ולא פעמיים, כשאני נמצא עם בחורה בסיטואציה כזאת או אחרת, ורוצה להתקדם מינית, מה שנקרא, גם מוצא שהיא מפחדת להיפגע וגם מוצא שאני מפחד להיפגע. ואז שנייה יצאתי החוצה, אני לא אשכח את זה בחיים. אני יוצא החוצה עם הכוס יין שלי, מעשן סיגריה, מדבר איתך, ואתה מספר לי את הסיפור ואיך פתרת את הזה, ואז לפני שאני חוזר אליה עם הידע שרכשתי מגבר אלפא של איך לפתור התנגדות, אני אומר, אוקיי, אני אשב עוד שנייה עם עצמי, אני אשן עוד סיגריה, ואני אקח את זה אפילו צעד קדימה מהצד שלי. וגיליתי שלא רק שאני כבר לא מפחד להיפגע, אלא זה שאני רוצה להיפגע. כי זה שאתה רוצה להיפגע, שאתה אומר לעצמך, אני רוצה את הפגיעה הזאת בסוף, פותחת לך הרבה מאוד אפשרויות של להכיר מישהי מאוד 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 לעומק ולהכניס אותה עמוק אליך. ואני מוצא עצמי, חוזר לבחורה ומדבר איתה ומבין שהיא מפחדת להיפגע וכל הזה. איך הבנת את זה? מה אמרת לה? שאלתי אותה, אני לא אשכח, היינו אני והיא בחדר, באוסטל זרוק, עם נטפליקס בלפטופ, כמו איזה מסכן לערב נטפליקס אנד צ'יל, עם איזה לפטופ שלא עובד בכלל, אין אינטרנט, אין חשמל, אתה איתה בחדר, מדליק נרות, שותים יין, והושבתי אותה, יוצאים מהמיטה, מושיב אותה, מסתכל לה בעיניים, עמוק בעיניים, ואומר לה, אני ואת עכשיו פותרים את ההתנגדות שלך. תרצי או לא תרצי, אנחנו פותרים את זה. אנחנו לא חוזרים למיטה ואנחנו לא ממשיכים את הסרט, עד שאני ואת מבינים איך מתקדמים מכאן. ואז שאלתי אותה והיא סיפרה לי את ההתנגדות שלה, ואתה צריך לחלוב ממנה את ההתנגדות שלה. ולמה את מפחדת להיפגע? כי הוא האקס שלי. כל אחד והסיפור שלה. מצאתי את עצמי, זה משפט קסם, זה אפילו לא משפט פלרטטני של כאילו זה כדי להיות איתך. מה שנקרא, זה יצא ממך. זה יצא ממני, וזה היה משפט כל כך אמיתי אליי, כל כך אמיתי בשבילי, אני רוצה להגיד שהוא עבד כמו קסם, אבל זה לא היה מטרה. זה היה כי באמת האמנתי במשפט הזה. שאמרתי לה שאני חושב שכשבאדם מפחד להיפגע, ובאדם מפחד להרגיש, הוא מפחד תמיד מהדברים הרעים. אבל אם אתה מפחד שדברים רעים יגיעו, גם לא יגיעו דברים טובים. אם אתה מפחד להיכנס למשהו כדי שאולי יהיה משהו רע, אז גם לא יהיה שום דבר טוב. וזה כמו, אתה יכול לקחת את זה לכל העולם, קח את זה לעולם היזמות. באדם שלא מפחד להיכשל, גם לא מצליח. ואתה רואה את זה על כל היזמים הגדולים, הם מספרים לך, כן, פתחתי חברה ופשטתי רגל אחרי שנה, ופתחתי 8 חברות, והוצאתי 7 אלבומים עד שהשיר שלי תפס, זה אנשים שפחדו להיכשל. ואתה אומר, בונה, אם הם כל כך פחדו להיכשל, כל כך לא פחדו להיכשל, וכל כך לא פחדו ממה שיגיע, אז למה שלא ניקח את זה לעולם הזוגי? ולהיות כל כך פגיעים, שאני כל כך לא אכפת לי להיכשל, וכל כך לא אכפת לי להיפגע, ואז מפה יגיע משהו טוב, אבל הוא יגיע הרבה יותר עוצמתי. וישבתי מולה ואמרתי לה, תקשיבי, אני מבין שאת מפחדת להיפגע, וזה לגיטימי. ואם את לא מפחדת להיפגע, זה מטומטם לגמרי, וכדאי שתפחדים מזה, כי זה לא כיף להיפגע. אבל אני אומר לעצמי, מצד שני, אם את כל כך מפחדת להיפגע, ואת כל כך חוסמת את עצמך מלהרגיש משהו, איך אני אמור לתת לך להרגיש משהו טוב, אם את כל כך לא רוצה את זה? אני רוצה שיהיה לנו כיף, אני רוצה שיהיה לנו קשר, אני רוצה שיהיה כימיה, אני רוצה שנבנה משהו. אבל אם את כל כך מפחדת להיכשל, זה גם אף פעם לא יצליח. ואז אתה צריך להשאיר שתיקה. ואז אתה שותק. זה לוקח כמה שניות, ובום, זה נופל. מטורף, אחי. כן. מטורף. בא לי לשאול אותך ככה, לסיכום יחסי, יש לי עוד ככה איזה 2 שאלות אליך, אבל מה חשוב לך שיצא מהתוכן הזה שאנחנו מייצרים פה? מה חשוב לך שהגבר הזה בבית שיושב עכשיו ככה יבין? תראה, אני חושב
מה זה אני חושב? אני חושב שכמו כל המתאמנים שלי, אני רוצה לתת כל מי שיכול, לשמוע את איך שאני מסתכל על עולם הדייטינג ועולם הבחורות, ולהחליט אם הוא מאמץ חלק מזה או לא מאמץ חלק מזה. אני לעומת הרבה גברים, פחות מתעניין בעניין הזה של להיות מאצ'ו, ו8,000 שנה חדר כושר, ולשלוח הודעות למיליארד בחורות, והעניין הזה של כשאתה מכיר מישהי, להיות איתה הכי אותנטי, הכי אמיתי והכי אתה שאתה יכול. כי כשאתה רוצה להכיר פרטנרית לחיים שלך, אתה רוצה שהיא תתאהב בך בגלל החסרונות שלך גם, ולא רק בגלל הדברים הטובים שלך. ואם אתה לא תהיה אותנטי ולא תהיה אמיתי, זה פשוט לא יקרה. אתם תצאו ל5-6 דייטים, ואז היא תגלה איזה טרפת שיש לך, שהסתרת ממנה, וזה ייפול. ואני גם יודע להגיד עליך ועל נועה, שנועה מכירה את כל החסרונות שלך, ואיתך גם בגללם. וזה כוח של זוגיות חזקה, של אהבה אמיתית. שכשאתה אוהב בן אדם, אתה צריך לאהוב את הבן אדם כמו שהוא. ואם אתה תהיה הגבר הזה שרודף אחרי מספרים, ואחרי להשיג את הבחורות, ולשקר להן, הכל יברח ממך. זה פשוט כמו שקרה לי עם הרבה מתאמנים שלי. אתה תצא לדייט 2, וזה יתרסק לך בפרצוף. כי אתה לא מסוגל להיות כנה עם הבחורות, ואתה לא מסוגל להיות פגיע עם הבחורות, ומתאהבות במישהו, שאחרי זה מגלות שזה לא מי שמתאהבו בו. אז אם אתה, כמו שאתה רוצה, אני חושב שאם אני מסכם את מה שאני מעביר הלאה, כמו שאני מעביר למתאמנים שלי, אם אתה רוצה להתאהב בבחורה כמו שהיא, תיתן לה להתאהב בך כמו שאתה. ואם היא לא מתאהבת בך כמו שאתה, היא לא הבחורה הנכונה. והכל בסדר, 8 מיליארד בני אדם בעולם, הכל בסדר. תמיד תגיע האחת הנכונה. וזה לפי דעתי המסר הכי חזק שאני יכול להעביר. לא לפחד להיות פגיע, ולא לפחד להיות מה שנקרא באדם עם כישלונות וחסרונות. להיות מי שאתה. להיות מי שאתה. הכי חשוב, בעיקר בעולם הדייטינג, זה משהו שאנחנו מאוד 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 מעבירים בקהילה שלנו גם, בקהילה הסגורה זה מה שאנחנו מעבירים הכי הרבה. של למה אתה משחק, מישהו שלח תמונת מסך של איזה טקסט גיים שיש לו, וישר עדי חייב להגיד לו, אבל למה אתה משחק אותה מישהו שאתה לא? למה אתה חייב, אחי, תהיה אמיתי עם הבחורה, למה אתה משחק אותה כאילו זה, מה אתה משחק אותה איזה גבר? לך תהיה מי שאתה. ובדייט, ששואלים, אין לי רכב לאסוף אותה, אז תגיד לה, אין לי רכב לאסוף אותך כרגע. בא לך להיפגש, מתאים לך להיפגש באוטובוס, אם לא מתאים לה, לא מתאים לה, והכל בסדר. ולא צריך לעבוד על בחורות, ולא צריך להיות מי שאתה. ויש לנו גם גרסה, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל יש לנו נגיד משהו מאוד מאוד יפה בקהילה של איזה בחור שבחורות רצו אותו בגלל מישהו שהוא לא. כל מה שגבר רוצה להיות הגבר עם הרבה כסף והמצליח ושבחורות יאהבו אותו, והוא גילה שבחורות רוצה אותו רק בגלל זה, אז הוא יוצא לדייטים עם בכוונה, עם איזה רכב שבור, טרנטה כדי לראות אם הבחורה מתאהבת בו. כי עמוק בפנים, מה שחשוב לנו זה שמישהי תשב איתנו כשאנחנו הולכים לאכול ארוחת ערב, שנספר לה איזה חר היה לנו היום, והיא תאהב את זה. וזה הכי חשוב לנו. ותחבק אותנו. ותחזק אותנו. ותחבק אותנו גם. נדע, תודה רבה לך. אנחנו עכשיו נעבור ככה לפינת הפאנ פקט על דייטינג, אז תהיה מוכן, כי אתה צריך להמר. אני אשאל לך כל מיני שאלות. מה הפרס? 2-3 שאלות. נשיקה בפה ממני. אמרתי את זה גם לאליה. מה זה? נשיקה בפה ממני. זה פרס שאני מקבל כל יום. לא, זה משהו יותר טוב. אתה יודע, נו, אתה יודע שזה הכי שווה בעולם, אל תעבוד עלינו. טוב, בסדר. קיצור, שואל אותך שאלה, אתה צריך לנחש את התשובה. הכי פשוט, זו שאלה של אחוזים, אז זה מ-1 עד 100. כשבחורה עושה לך לייק באפליקציה, אוקיי? באפליקציית היכרויות, טינדר, קיופיד וכזה, מה הסיכוי שלה לקבל מאץ'? אני טוב בדברים האלה. אכלת אותה. עכשיו, פותחת את הטינדר, רואה גבר, מבסוטה עליו, מחליקה לו ימינה. מה הסיכוי שלה לקבל מאץ'? 97%. לא, איזה מגזים אתה, אחי. על כל 100 כאלה היא תקבל 97. כן. לא, אז זה 36%. מה אין סיכוי? שזה אומר שליש. הסיכוי שלה הוא שליש. זה אומר שגבר זה כאילו... זהו, אז זה אומר שעל כל 3 לייקים שהיא עושה, יהיה לה מאץ'. נכון. יהיה לה עם מי לדבר. עכשיו בוא נדבר על גבר. מה הסיכוי של גבר ממוצע? בסדר? זה בכוונה אני אומר, זה גבר ממוצע. זה ההסתברות של הכל. זה גבר שלא היה אצלנו בגבר אלפא, זה גבר שלא יודע איזה תמונות להעלות. הוא חושב שהוא יודע איזה תמונות להעלות, אבל הוא לא יודע איזה תמונות להעלות. כזה, הוא רוצה להצליח עכשיו בטינדר, פותח את הטינדר, מחליק לבחורה ימינה לייק. אהב את איך שהיא נראה, קרא את הביו שלה, דמיין איתה
על זה שהוא הולך לצאת איתה עכשיו ולהביא אותה לחברים שלו ומה יגידו עליו ולהביא אותה למשפחה שלו ומה יגידו עליו, עושה לה לייק ימינה. מה הסיכוי שלו לקבל מאץ'? וואי, בחורה זה 1-3 אמרת. נכון. הימור 1-20. אז זהו, שזה 1-50. לא. כן. פאקינג 2% הסיכוי שלו להצליח. שזה אומר שעל כל 100 לייקים שהוא עושה לבחורות, הוא יקבל בערך בין 1-2 מאצ'ים. על כל 100 לייקים. בעברית, אוקיי? גבר צריך לעשות 100 לייקים כדי לקבל מאץ', או 50 לייקים כדי לקבל מאץ', ובחורה צריכה לעשות 3 לייקים כדי לקבל מאץ'. יותר מעניין מה קורה אחרי זה. כי גם אחרי המאץ', אם מבחינתה אתה 1-3, ומבחינתך היא 1-50, 1-50. אוטומטית היא הרבה יותר גבוהה ממך במשחק כרגע. יש לה הרבה יותר קלפים. ברור. היא הרבה יותר חזקה. היא תשים עליך 1,000 זין, ומבחינתה זה מספיק השקעה כי יש לה מיליון, ואתה תשקיע הכי הרבה שאתה יכול, והיא תראה את זה סבבה, כאילו עוד מישהו שלך יודעת. אני לא אענה לו בכלל. כן. הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע מה לענות. כן, הכל בסדר, כאילו... אגב, אם הוא היה בא אלינו, הוא היה יודע שעל כל מאץ' בטינדר או בקיופיד, שולחים את המילה וואלה. נורא פשוט, אחי. וואלה. אתה מפיל אותי. על זה כל הבחורות. אחי, אתה יודע כמה הודעות אני מקבל באינסטגרם? וואלה, תמצאי משהו משלך. בדיוק. אתה שולח לה וואלה, היא תמיד תענה לך וואלה, או וואלה, ואז אתה עונה לה, את לא יכולה לחכות אותי, תמציאי משהו משלך. אחי, זה ההתחלה של השיחה עם כל הבנות בערך שדיברנו איתם בטינדר. גברים שולחים לי הודעות היום, אחרי 3 שנים שהעלינו את הפוסט הזה, שעדיין הם כותבים וואלה, ועדיין עונות להם על זה וואלה, והם מודים לנו על זה עד היום, אחי. אני חייב להגיד שוואלה זה הדבר היחיד שאני כותב, אני היום לא באפליקציות כבר הרבה זמן, אבל וואלה זה הדבר היחיד שאני כותב, ואחת הבחורות היחידות שיצאתי איתן מהאפליקציה, כי עוד פעם מבחינתי זה בולשיט ואני סתם בשביל להכיף להעביר את הזמן, אחת הבחורות היחידות שיצאתי איתן מהאפליקציה זה מישהי שכתבתי לה וואלה, היא ענתה לי אשכרה. ואז המשכנו ככה משחקי מילים איזה 15 פעמים, עד שרשמה לי, טוב, נגמר לי בלקסיקון. כזה, ואז התחלנו את השיחה. וואלה, אשכרה, מגניב, בדוק, ככה, אחד אחרי השני משחק, ואחת הבחורות היחידות שיצאתי איתן אי פעם מהאפליקציה. כן, אבל אתה היית חזק בטינדר, אל תגיד סתם, אחי. בקיופיד, בטינדר, היית חזק. בקיופיד, הייתי חזק. היית חזק. מה זה חזק? הייתי. חזק. מסתבר ש1-50. לא, אתה לא 1-50. טוב, חבר'ה, אני רוצה להגיד תודה רבה לנטע שלנו. אחי, ממש שמחתי לארח אותך, ממש שמחתי ככה להיכנס לתוך הראש שלך, להבין כזה מה קורה שם, ולהביא את הצד המעניין שלך, אחי, של הקטע הזה של הרגשות ושל החוויה, ושלא של בהכרח של המאצ'ו, שתמיד יודע מה לעשות ומה להגיד עם המלא ביטחון, דווקא להיות בתוך הסיטואציה ולנתק את הטלפון ובאמת להקשיב. אז תודה רבה לך, אני סופר מעריך את זה, כיף לבוא. שגם חבר'ה. תודה רבה לך שהערכת אותי, היה ממש ממש כיף. ואני מקווה שיצא מזה משהו שבאמת יועיל לאנשים בבית, מה שנקרא. אוהב אותך.